שלום, קוראים לי ישראל. שלום, קוראים לי דודי. רצינו להציג בפניכם את הפרויקט גמר שלנו, מערכת בקרה ושליטה על בקר מנוע EV 7300. המערכת כוללת כרטיס D2 עם רכיב FPGA של חברת אלטרה, שמחוברת אליו פלט כבל ורכיב MAX 232 לצורך תקשורת עם בקר מנוע EV 7300 שמחובר אליו מנוע תלת פאזי. כמו כן מחובר לנו מערכת מסך VGA לצורך תצוגה ובקרה על המערכת, ועכבר לצורך שליטה על המערכת. יש שתי צורות להפעיל את המנוע. צורה ראשונה דרך המתגים שעל גבי הכרטיס, צורה שנייה דרך העכבר על גבי המסך. בבקשה ישראל, בואו נדגים את הפעלת המנוע. בואו תקבע מהירות של 31 Hz דרך המתגים, ונראה שברגע שישראל ילחץ על הכפתור update יקפוץ פה מהירות המתבקשת ל-31 Hz. לחצתי update 31 Hz, גם פה קפץ ל-31 Hz, המהירות עכשיו תהיה 0 והמנוע עוצר. ישראל בבקשה תלחץ עכשיו על כפתור ה-forward על גבי הכרטיס והמהירות מתאפסת. גם פה אנחנו רואים שהמהירות טיפסה ל-31 Hz והמנוע מסתובב קדימה כרגע. ישראל בבקשה בוא תשלח פקודה לעצור את המנוע. ישראל ישלח, הנה המנוע עוצר, יורד ל-0 ויקפוץ המהירות ל-default 31 Hz כמו פה. ישראל בבקשה בוא עכשיו תשנה את המהירות על גבי הכפתורים של הכרטיס למהירות המקסימלית, נגיד נראה 63 Hz, update 63 ופליי, תפעיל אותו קדימה. עכשיו ישראל ידגים את האופציה השנייה של ההפעלה של המנוע, forward, והמנוע פה מטפס במהירות וגם כמובן קדימה. ישראל בבקשה בוא תעצור את המנוע. אנחנו רואים שהמהירות פה יורדת, פה יש פקודה עצירה, המנוע עדיין מסתובב, נעצר. רואים שהמנוע נעצר, במהירות הדיפולט היא 63 Hz. ישראל בוא בבקשה תפעיל ברוורס עכשיו את המנוע. המנוע חזרה מטפס למהירות הדיפולט 63 Hz, גם פה מטפס, הנה 63. עכשיו אפשר להדגים בבקשה ישראל את המהירות של המנוע על ידי הבר גרף. תשנה את המהירות על ידי הבר גרף, במהירות כלשהי, רואים שזה יורד, ושזה גם מסונכרן למהירות העכשווית של המנוע דרך המסך. בואו ישראל תדגים שינוי של המהירות על ידי הכפתורים פלוס ומינוס. כל לחיצה שווה ל-1 Hz. אנחנו רואים שהמהירות מטפסת ב-1 Hz, ופה המהירות עולה ב-1 Hz. כמו כן יש לנו פה נתונים בזמן אמת של המנוע. יש לנו מתח, יש לנו זרם ויש לנו הספק. שלושתם אנחנו מקבלים מהמנוע. ישראל בבקשה בוא תעצור את המנוע ונראה שהנתונים האלה מתאפסים. המנוע יורד, מהירות יורדת, הזרם, מתח והספק גם יורדים, מגיעים ל-0. כמו כן יש לנו פה תקריאת טרמינל לצורך בקרה על המערכת של התקשורת גם של המערכת. הסטרינגים שאנחנו מופיעים בצבע ירוק, והסטרינגים שמקבלים מהבקר הוא בצבע צהוב, שבהם אנחנו גוזרים חוצת את הנתונים של כיוון, מתח, זרם, הספק של המנוע. תודה רבה.